Here it is, the scroll of the Hebrew. Who do you work for? אורי, זה אבי. ערב צור. ברוך הג'ינג'י יצא למשימה להחזיר מגילה ששייכת למדינת ישראל. חיכתה לו שם מישהי. חברה שלך. רחל! בדרך לארץ עם המגילה. מה אתה אומר, גייסתי אותך? המיקרוגל הוא המקובל הכי חם היום. אני מרגיש חסימה פסיכוקינטית חזקה ביותר. זה זרח זורקין. מה זורקין? אחיו של אלימלך. הנה העבודה שלך. תודה. איך אני מתקבל לחבורה של סוד מוחלט בהחלט? מה? זרקי את זה לפה שאני רואה בך. קיצר, אז אבא שלי התעצבן עליי, ואמר לי, תגידי, מה, את עוקבת אחריי? אני לא רוצה שתסתכני ככה. חצוף. מה שיצא בסופו של דבר זה שגייסו את כל חסם למשימה הזאת. איזה אדיר. חבל על הזמן. לא, כאילו שהמפעיל של אבא הוא גם מפקד חסמבה. וואלה. דור שני. רגע, מה? יש עוד חסמבה. יואב המפקד, שרגא השמן, ארנון הרזה ויוסי התימני. שמן, רזה, תימני, מקורי. הייתה גם איזו סגנית אחת, רחל, אבל כאילו היה איתה איזשהו בלגן, היא בגדה במדינה, אז לא מדברים עליה אצלנו. כן. מה אנחנו עושים במוזיאון הזה פה? זהו, שיואב קיבל איזושהי ידיעה שהביאו את המגילה לכאן, אז אנחנו כאילו אמורים לרחח כזה, להסתכל מבפנים. אתה גאון. זאת אלקטרה. זאת האישה שאמרתי לך שהיא ירדה באבא שלי. תעסיק אותה, אני עוקבת אחריה. להעסיק אותה? איך אני אעסיק אותה? תלתר משהו. אוי ואבוי, מה קרה? ילד, מה אתה עושה? אני לא מרגיש טוב, אני... הכל מתאים, כבודו, הכל מתאים. בדיקות הפחמן אישרו שגיל המגילה בתקופת בית ראשון, ושרידי הנתרן מעידים על כך שהוחזקה באזור ים המלח. נו, ומה כתוב עליה? בכותרת ישנו הפסוק עוז רקיע אשר אבד, צפון בקודש עד קום המיועד. הוא מאחד האורים לעמו מושיע והצלה, ואין בלתו הולך בדרך, וכל אחר יפול בחרב. זאת ההזהרה שהורדוס דיבר עליה בספר שלו. אבל מה כתוב הלאה? איפה השרשרת החושן? בהמשך זה קצת יותר מסובך. הטקסט כתוב בכתב סתרים, שילוב של אכדית קדומה ואשורית טרום סנחריבית. זה בגלל שהם רוצים שהמיועד יפתור את זה, לא כל איזה זבלה מהרחוב. תמשיך בעבודה.
שני החטטנים האלה עקבו אחריי לתחנת הכוח. את צריכה לתפוס אותם. הסיכום היה שאני מביאה את המגילה וזהו, סיימתי. זאת לא החלטה שלי, את יודעת. חוץ מזה, איזה ברירה יש לך. טוב, תתחילי. יש לו עוד הרבה עבודה. אני מבקשת להיזהר, זה מוזיאון. בסדר, לא נגעתי, זה נפל. חוצפה. מה קורה? אני מתפעל מהאיור הזה. זהו בית המקדש הראשון, וכאן הדביר, חדר קודש הקודשים. יופי. וכאן שרשרת החושן. באמצעותה התייעץ הכהן הגדול עם אלוהים. עד שנבזזה, אבל לא יודעים על ידי מי, נכון? האגדה מספרת ששריה הכהן חזה את החורבן ושלח את ביתו להחביא את החושן. עד שיקום המיועד וימצא אותה ויציל את עם ישראל. מאוד מעניין. מה? יש לך סבלנות לכל ההזויים. שוב פעם מתי עם האיך-וייסטוק שלך? פייסבוק קוראים לזה טרונצ'ו. אסור לעשות שימוש אישי ברכוש חסמבה. בסדר. הופה, תראה, מישהי הציעה לי חברות. חתיכה דלוקס, מה היא רוצה ממך? קודם כל אני אאשר אותה. אמרה לי חתיך. אולי היא קצת עיוורת. רגע, קבל שיטה. אני אשאל אותה אם יש לה עגיל בטבור. אם היא אומרת כן, אני אומר לה, אני אוהב עגיל בטבור. כן. אם היא אומרת לא, אני אומר לה, אני לא אוהב עגיל בטבור. חלקלק, אתה. תראה? היא אוהבת גברים בשלים. היא מתכוונת רקובים. תשאל אותה אם יש לה חברה בשבילי גם, כן? רגע. אני הרבה יותר יפה ממך, נו. לא עושה. הוא רוצה שאני אביא איתי חברה. פה פנינו ימינה, זאת הקומה מאובטחת למטה. כאן אתם רואים יש שומר אחד בכניסה. רגע, מי זאת? זאת הבחורה שהרתה באבא. ככה הגעתי לשם, עקבתי אחריה. מה פתאום עקבת אחריה? מה זאת אומרת? זה היה ברור שהיא תיקח אותי לאן שאני צריכה להגיע. יכולתי להסתובב שם שעות, לא הייתי מוצאת כלום. מה אם היא הייתה תופסת אותך? אבל היא לא תפסה, מה יש לך? אתה מכיר אותה בכלל? אני לא מכיר אותה. יופי. סתם רוצחת פסיכופתית, שום דבר לא מעניין. את יודעת מה? אני בכלל לא חושב שאת צריכה להתעסק בדברים האלה. שוב? כן. אז אני לא נכנס לדיון הזה עוד פעם. ברשותכם, אנחנו עולים. הגינו! אני בא. מה אני אעשה איתה? אם לא היא, אני לא יודע איך היה נגמר הקרב בינך לבין האלקטרה הזאת. אוי, תפסיק, בחייך, נו. דיברתי עליה עם עוזי הרזה, היא טרוריסטית, אנרכיסטית, חברה ב-Earth Liberation Front, האמריקאים מחפשים אותה, הרוסים, הסינים. מעניין מה היא עושה עם זורקין. תגיד, אתה לא מכיר אותה? לא, אני לא מכיר אותה. מחריצים את ואבא שלך. בסדר, בסוף הוא יירגע. יואו, איזה חופר. איזה? גילי שנרסקי, בית 2. איך? כן. למה? הוא רוצה לצרף חסמבה. כן, כל הטיול חפר לי על זה. ועל זה שהוא פרץ פעם לפנטגון. אבל אמרת לו שאין דבר כזה חסמבה. כמה שאתה אומר לו יותר לא, הוא יותר קודח. מסכן. סבלת בטיול השנתי. היית חסרה. קצת. קצת. אני הולך מחר לבקו"ם. נכון, יש לך צו ראשון. מגניב. אתה לחוץ? קצת. טוב, אין לך ממש על מה. כאילו, אתה ישר למטכ"ל.
אמא? גולגול, היי, חיפשתי אותך. אחי, תראי מה מצאתי לאוסף שלך של הזה שלך. נשום קריסטלית, מסייעת בקבלת החלטות. רציתי לדבר איתך. את מסיעה אותי מחר צו ראשון? אז זה בדיוק מה שרציתי לדבר איתך, שימי התקשר. מה הוא רוצה, דפקט? הוא התאקלם במיימי, והוא הזמין אותי לבוא לגור אצלו. הוא קנה לי כרטיס. את אמרת שאת לא רוצה לדבר איתו יותר. אז זהו, שהחלטנו שבשלב הראשון אני אבוא אליו רק לחצי שנה, ואז נראה איך אני מתאקלמת אצלו. טוב, אני לא נוסע למיימי, אמא. אין מצב. לא, ברור. יש לך צבא, יש לך לימודים, אני בכלל לא חשבתי. חוץ מזה, אני בגילך כבר חייתי לבד, וזה תרם המון, המון, המון לעצמאות שלי. את עוזבת אותי? בשבילו? גם לי מגיע שיהיה לי טוב. את אמרת שהוא עושה לך רק רע. המיקרוגל אמר שהפעם זה יעבוד. מדברת עם המיקרו? המיקרוגל זה שם של מתקשר. מדהים שאני הייתי אצלו. זה מתקשר אמר, אז זה מדעי, סי אליו, מה אני מתווכח? איגי, אל תזלזל. נו, אני גם השארתי לך פה רשימה של כל מיני דברים, של חשבון בנק, של ויזה, של... מתי תכננת לטוס? לחצות. אני צריכה להיות בסדר. היום? הלו. היי, אתה בבית? כן, אבל אני קצת באמצע משהו. אנחנו יוצאים למוזיאון הלילה, אז תגיע למערה. יש תדרוך. לא יותר טוב לקחת אותם לבית קפה? הפגישה הראשונה בסטיקיה. תלמד, אה? זה מה שהבחורות אוהבות. אתה בטוח שהיא מביאה חברה גם בשבילי? זה מה שהיא אמרה. תסתכל מה הכנתי, כרטיסיות. במידה וניתקע, יהיה לנו נושאי שיחה. הנה, אישים, הרי בירה, חיות ופרחים. מתי פעם אחרונה יצאת לדייט? בפורים 1966, כפי שאתה יודע היטב. כפי שאני יודע מה? כי אתה גנבת לי את מנוחה. את מה? מנוחה צ'רנובסקי. היא באה אלינו לדירה, אני יצאתי לנוחיות. כשחזרתי, נעלמתם. 1000 פעם אני אמרתי לך, אני יצאתי למסיבה בקליף. זה שהתחפפה ממך, זאת לא בעיה שלי בכלל. רגע, תגיד לי, מ-1966 לא יצאת עם מישהי? אני רציתי את מנוחה. אז אתה לא משופשף. אתה יודע מה? תן לי לנהל את הפגישה. אתה שב בשקט. אם אני אראה שאפשר להתקדם, אני אעשה לך סימן. הנה היא באה. איזה חתיכה. אחוז שילינג. איפה שלי? איפה שלי? הנה שלך. מנשה, אני חושש על בלבול פה. יוהו! יוהו! מה שמך? סבטלנה. לקרוא לך סווטה או לנה? סבטלנה. יש לך גיל בטבור? לא אכפת לך. לא אכפת לי. אז למה אתה שואל? מה דעתך על פבלו פיקאסו? מאוד אהבתי את התקופה הכחולה שלו. פחות התחברתי לקוביזם הסינתטי. אתה אוהב קוביזם?
אני אוהב קובה. את לא מאמינה איזה מצחיק מנשה, הוא סיפר לי איך הוא לחד פלוגה מצרית שלמה עם גזר. גם אני. מה אתכם בנות שנלך לדירה שלי לשמוע קצת מוזיקה? יש לי קסטות מחוץ לארץ, משהו. כן. לא, אי אפשר, הואיל ואין לנו כל כך הרבה זמן. למה? זה דווקא נשמע לי רעיון ממש מצוין. פה, תראה, זה הכי חשוב, הטלפון של צדוק החשמלאי. אליו אתה פונה בכל דבר. עזבי את הפתקים האלה, את לא נוסעת. מה? אם את נוסעת, אני לא אדבר איתך יותר בחיים, ואני לא צוחק. איגי, באמת, יהיה בסדר. לא יהיה בסדר. לא יהיה לך בן יותר, את הבנת אותי? אני צריך ללכת. לא, איגי, אתה לא יכול ללכת ככה. תזרום שתזרום. היי, מה אתה עושה? אוי, סליחה, אני אפצה אותה. אוי ויי, מה? סבטלנה, מה אתה עושה? כן, גם אני יודע להתחפש, לא רק חסמבה. אתם יכולים לענות אותו כמה שאתם רוצים. אני לא מגלה כלום. איפה אתה גר, משה? אל תענה להם. בית אבות מלא עלומים. תגיד לי, אתה קלוץ? הזרקנו לכם סם אמת. אתם עומדים לגלות לנו את כל מה שאתם יודעים. לפני כן גרתי ברחובות. עיר הרבה יותר תוססת ממה שאתם חושבים. בשביל מי אתם עובדים? אני עצמאי, בעל עסק פלאפל. אחרי המלחמה גרתי עם תימוני בדירת רווקים. מה אתם יודעים על המגילה? במגילה מסופר על אסתר המלכה שהלכה לאחשוורוש בגלל המזימות של המן האגגי. לא שאלתי אתכם על פורים. בפורים 66 מנוחה עזבה אותי. אבי היה נהג אגד ואימה רוקחת. אינני יודע מדוע עזבה. אתה הלכת לשירותים ואני שאלתי אותה אם היא רוצה לבוא איתי למסיבת מסכות בקליף. אז אתה כן גנבת אותה. ידעתי. הייתה סתם גרוטה, באמת. אתה יכול להגיד לי תודה. חתיכת בטטה. אי אפשר לסמוך על תימנים. אפילו במרק הם שמים לך רגל. המשימה שלנו זה לחדור לאזור המאובטח במוזיאון, לאתר את המגילה, לקחת אותה ולעוף משם. אוקיי, שימו לב, בגלל שאנחנו עובדים באופן לא רשמי, אם חלילה משהו מסתבך במבצע, המדינה לא תוכל להכיר בכם. לא, אני מציע פשוט לא ליפול בשבי. מה יש במגילה הזאת בכלל? שאלה מצוינת, רנן, אבל זה מידע מסווג שאני אוכל לספר. זאת לודה. זאת רנן. באמת? דמיון מובהק. מי זה? זה תימני. יש עוד תימני אחד, תימני קונן. אתה? איגי. מה? סגן. סגן יפה. אין שמן? לא, יש הומו. טוב, שימו לב להנחיות על הלוח. וואה, מה שדופק איחור. נראה לי שהוא בדייט. פייסבוק שלו פתוח. תגדילי את זה רגע. זאת אלקטרה. איך לאתר אותם? חבר'ה, אנחנו לא יכולים לעכב את הפשיטה, זה יכולנו להזיז משם את המגילה. אתם תצאו למוזיאון, אני אטפל בזה. גנב! היא רצתה אותי, זאת לא אשמתי. אתה משקר. מה פתאום משקר? זה מה שאמרה, תשאל אותה. אני יכול אבל לשאול זה מה אותה, שאמרה, אני אתה יכול לשאול לשאול אותה. אותה. טוב, תרגיעו אותה. חכה. תשאל אותה מי נותן להם פקודות. אבל זה בדיוק מה שהיא אמרה, מה אתה רוצה ממני? מי נותן לכם את הפקודות? ירון זהבי. ואיפה הוא עכשיו? תלוי מה השעה. אם זה לפני 10 אז הוא נמצא במערה החשמלית, ואם זה אחרי 10 אז הוא פורץ למוזיאון. איזה מוזיאון? מה יש לו לחפש במוזיאון? את המעבדה של פרופסור דנטה. שלך. קוד אדום! תפטרי מהם.
אז, תספרו לי בבקשה קצת על הירון זהבי הזה, ועל הבן שלו, אורי. חבר'ה, אני בפנים. חברתי למערכת אבטחה שלהם, חבה מצלמות, פותחת דלת. קיבלתי. אני עדיין לא מבין למה היא צריכה לפתוח לסבא שלי פייסבוק. הוא ביקש. לא אוהב את הפייסבוק הזה. אם את שואלת אותי, הג'חבוק הזה זה... הוא אבי אבות הטומאה, ובחורה עם חבר לא צריכה פייסבוק. והיא לא צריכה 2,653 חברים שהיא לא מכירה. אני רואה שאתה מעודכן. מה? אני לא מבין למה 2,653 גברים חרמנים צריכים לראות את החברה שלי ערומה עם בגד ים בסחנה. אתה צילמת, אתה רצית לצלם אותי שם. יהודה, הגענו לדלת. אני פותחת. עדיין חם. יהודה, מה קורה? זה לא אני, יש עוד מישהו במערכת. שלום לכם, אורחים לא קרואים. אם אתם רואים את ההודעה, זה סימן שהפעלתי קוד אדום. בעוד דקה היא שוחה בחדר גז עצבים הקרוי סרין. אתם תאבדו שליטה על שרירי הגוף, תפרכסו ותחרחרו למוות. אני מתנצל אם אתם מוצאים את הנאום שלי נדוש. אני מרגיש שמצבים כאלה מחייבים פורמטים קבועים שאינם גמישים. בחור לא סימפטי. יהודה. תפתחי את הדלת. פאק, זה חסם אותי. שפת קוד שאני לא מכירה. בפנטגון מתעסקים עם דברים כאלה. שנרסקי. החבר מהכיתה, הוא פרץ פעם לפנטגון. אוקיי, התקשר אליו. מעניינות. שנרסקי, זה איגי. אני יודע שזה אתה רשום אצלי. יפי. תקשיב, אנחנו נעולים פה באיזה חדר שעומד להתפוצץ, ויש איזה דלת אלקטרונית שאנחנו לא מצליחים לפרוץ. יש מצב שאתה יכול לעזור לנו? אז יש כזה דבר חסמבה. כן, יש דבר כזה, אין לנו זמן! טוב, אז יש לי תנאי. אתה רוצה לצרף חסמבה. כן, איך ידעת? אני רוצה להיות סגן. אתה לא יכול להיות סגן. איגי, תיתן לו להיות הסגן. שיהיה סגן. מי זה? הסגן עם זה? זהבי, מעניינות. טוב, אני מחבר אותך בשיחת ועידה עם לודה. אין בעיה, שנייה אחת. תקשיב, זאת מערכת הפעלה אלקטרונית טלטרן 1. אני מנסה להכניס אותו סוס טרויאני, אבל הוא כל הזמן חוסם אותי. שלחי לי את האייפי שלך לוואטסאפ. רגע. שלחתי. לא טוב. לא טוב. מה לא טוב? שימו חולצות, ואל תנשמו. סתם. אתם מה זה הולכים לסגוד לי? יס. מה זה היה? התקבעתי להנהגת חסמבה. טוב. מטילה חיזיון תעתועים. מפגרת. למיניטאו יש חסינות נגד קסמי אשליה. אורי נשוי? אומרים בחור יפה, אבל בודד. אני לא מבין אותו. הוא מאוד מסור לבת שלו. אין לו זמן לחן דלך. כן, אומרים שהוא מאוד אהב את אמא שלה שמתה. מאז הלב שלו אבן. מתה?
איך היא מתה? בלידה של רנן היא מתה. אורי היה בשירות המוסד בחוץ לארץ, שם הוא הכיר אותה. בחורה צרפתייה ממוצא יהודי. וכשהיא מתה, הוא חזר לארץ עם רנן הקטנה. ורנן הקטנה, איך היא? אהלן אורי, בדיוק דיברנו עליך. מצחיק. אתם בסדר, חבר'ה? הפיסורה קצת מציקה לי, אבל אני לא שותה מספיק מים. לכו לירון, אני אטפל בה. אתה בטוח? אנחנו יכולים לעזור. אני אסתדר. קדימה, לכו, נו. קדימה, נו. אני לא רוצה להרוג אותך. צאי מהארץ, אני בכלל אשכח שראיתי אותך. לא לפני שנפגוש את הבת שלי. אני לא יודע על מה את מדברת. אתה יודע, יפה מאוד. אמרת שמסרת אותה לאימוץ. מה חשבת, תגידי? שאני אתן לך לקחת לחברים שלך בעזה? אני אימא שלה. את? את הפקרת אותה. ילדה בת שבועיים. הייתי צריכה לברוח, לא הייתה לי ברירה. לבגידה במדינה יש מחיר. לא חשבת עליי, אה? לא חשבת על הבת שלך? מי החליט שזו בגידה? החברים שלך מהשב"כ? או, האידיאליסטית הגדולה. בגלל זה את עובדת עכשיו בשביל הכת של זרח זורקין? איך היא? לא דומה לך בכלום. טובה, ישרה. מתוקה. יש לה נטייה ימינה, כשהיא יורה. צריך לעבוד איתה על זה. אבל בשביל זה צריך אימא. תקשיבי לי טוב. לא מעיזה להתקרב אליה. כי מה תעשה? תהרוג אותי? ואז קלטתי את מי היא מזכירה לי. את פרופסור דנטה. לא, השנייה, נו, אלקטרה. הייתה נראית כמו רחל. רחל בקופת חולים? לא, רחל מחסם בשתיים, שהייתה חברה של אורי לפני הרבה שנים. רחל הבוגדת? טוי, מח שמה. שמעתי שהיא מתה. איזה מתה? היא חיה ובועטת. זה מידע מטריד ביותר מה שאתה מספר. כן, כן. גם אתה מטריד אותי קצת עם הבגדים השחורים האלה. זה מאוד מכוער. סליחה, זה מהסם אמת. כן, אתה גם כן קצת פוץ. לא, תסלח לו. זה מהסם אמת. אבל האמת שהוא קצת צודק. אתה קצת פוץ. קצת. סליחה. אז איך היית מתאר את עצמך? כשאתה עם חברים שלך אתה המנהיג? מנהיג? אני לא הייתי אומר מנהיג, אני די מקום שני. ומה היית רוצה לעשות בצבא? סיירת. כן, איזה סיירת שתקבל אותי. מטכ"ל, צנחנים. מה אמא עושה? היא בעיקרון מורה, אבל היא בין עבודות כרגע. אז איך המצב הכלכלי בבית? טוב, תודה. סביר. איך סביר? אתם לא בקשר עם אבא, אמא לא עובדת. אני עוזר להם הכסף, מה? באמת? יפה. איך? זאת אומרת, איך? אני מהמר באינטרנט. לא קזינו, ספורט. אבל הפסקתי. בגלל זה אני רוצה מטכ"ל, כי אם אני אסגור הרבה שבתות, אני לא אוציא כסף. חוץ מזה שאני יודע להפעיל מלא כלי נשק. כן, רובים, אקדחים.
לזרוק רימון. יש לי חבר שמלמד אותי, הוא זקן כזה קשיש, אבל פטיש. ועכשיו, אחים ואחיות ומנויי פלטינה יקרים, קבלו את המיועד, את המשיח, את יקיר האומה, את המיקרוגל שמחמם את הנשמה, את צדיקנו, צדקנו, צור גואלנו, קבלו את הבבא זרקין! תודה רבה, באמת לא צריך, תודה רבה, קומו, תודה רבה, גם אתם שם בבית, תודה רבה לכם. אני רק האנטנה הדקה, דרכה פועל השתבח שמו לעד. ואני שמח לבשר לכם שבעזרתו הצלחנו לפענח את המגילה המוצפנת. אמנם כוחות זדון, מי ייתן ויסחו לעד בצואה רותחת, עומדים עלינו לכלותנו, אך הקדוש ברוך הוא מצילנו וקרוב נגשים את ייעודנו. אתם יודעים מה זה פירמידה? פירמידה זו שליטה באנרגיה. ככה שבבסיס יהיו הגויים, הכושים והסינים, טפו עם מחשמם. מעליהם בעלי חיים, מעליהם עם ישראל, מעליהם אתם, המשפחה הפסיכוקינטית, ובקודקוד, עבדכם הנאמן. רנן זהבי, גורל עם ישראל תלוי בך. אם תיכשלי, אסון גדול על ראשך, על ראשנו. איזה אסון? רנן, את המיועדת. את המיועדת. זאתי בוודאות שרשרת החושן של הכהן הגדול. טוב, דנטה, תשמע, שאף אחד לא ייגע בה עד שאני לא מגיע, כן? הנה, הבאתי לפציינט רגל קרושה כמו שהוא אוהב. אני אוהב מרק רגל, לא רגל קרושה. רגל זה רגל. אילי שלנסקי מתייצב לפעילות המפקד העליון. מה בדיוק הוא עושה כאן? חסמבה. יש תפד! תדחוף אותי! צריך לספר את האמת. שמה? ששיקרנו לה כל החיים? יש לנו שעתיים לחדור לאתר חפירות הזה. עצור! זרקי את האקדח! המצב בקריטי, אז בשלטון הבריטי חסם על ייסור כמה קיגדוס בריטישס. תפסנו מעלית למערה החשמלית, חסם במבשלים את התוכנית, חבורת סוד מוחלט בהחלט, ברשע היא נלחמת, ירון ותמר, רזה ושמן, חסם בחוזרת